מקליטים. בוקר טוב, חנוכה שמח. ברוך השם שהתכנסנו כאן, ואני רואה שיש אנשים טובים שיכולים ללכת טוב, כי אנחנו הולכים לעשות משהו לא שגרתי. מלכתחילה תכננו להיות באזור מצפה שלם, בצוקי דרגות, לעשות פה משהו סובב, אבל הבנו שכל כניסה היום, מזג האוויר הולך לתעתע, ואנחנו מפחדים קצת שיהיה לנו זרימה, ואם תהיה זרימה אנחנו גמרנו את התוכניות שלנו לשנים הקרובות, אז אנחנו רוצים להמשיך לעבוד. לנקודה הזאת? לנקודה הזאת? מיד אני אגיד. ובכן, אנחנו התפללנו יפה באובנת, עם ספר תורה, אנחנו רוצים להודות לאנשי אובנת, ואנחנו הגענו כאן לכניסה של נחל התמרים. נחל התמרים נקרא נחל התמרים בגלל הדקלים שכאן. בערבית הוא קרוי נחל העמק הקטן, אוקיי? בתרגום. המעלה שאתם רואים כאן שעולה כלפי רמת המדבר הוא המעלה שבו נרד, אוקיי? אותו ירדנו גם לפני שנתיים. אותו ירדנו לפני כמה שנים גם, כן. שביעי ל-12, 17. בשביעי ל-12, 17 ירדנו אותו, והיום אנחנו נשוב ונרד אותו. מעלה לא מטופל, לא טוב, לא נוח, שמשרת את כל מי שעולה כדי לגלוש במפלים של נחל תמרים. תוך כ-20 מעלות שיש ברמת המדבר, תפקידים שונים, נעלות שיירות צבאיות, לכבוש את מצדה, לעלות ולהוריד את העדרים אל נעלות המדבר. יש כאן עוד מעלה אחד. עכשיו, המעלות מנצלים את קווי השבר, ואם תסתכלו מעבר למערה הענקית, אתם תוכלו לראות שיש שם איזשהו מתווה של מעלה. אנחנו נהיה על רמת המדבר. אנחנו נחתוך מזרחה, תמסרה מערבה, לכיוון, או דרום מערבה, לכיוון הזה. אנחנו נגיע לאיזשהו קיר מסתורי שיש כאלו בנגב, יש כאלו בעוד בודדים ענקיים, ארוכים, קילומטראז', ואתם תראו דבר מאוד, תופעת טבע מאוד מעניינת. בהתאם לתנאי מזג האוויר, בהתאם למצב של האנשים, אנחנו נעשה שם חושבים וניכנס לאחד המצפים היפים ביותר שקיימים, אולי היפה בהם, של מדבר יהודה, קרן אל-חג'ר, קרן הסלע, או כן או לא, ואז נסתובב ונחזור למעלה תמרים ונסיים את הטיול כאן. חבריה, הדבר היחיד שאני לא רוצה שאלות זה לא לפגוש את רשות הטבע. אבל בוקר טוב. בוקר טוב, אני רוצה... צמח שמשמש את הבדואים
גם במיני מזון שונים. מתחת למלוח ולרותם אנחנו הרבה פעמים רואים מחילות גדולות כאלו בצורה עגולה יפה כזו של מכרסם שמן בשם פסמון. והפסמונים הללו הם בעצם המאגר, איזה אבואר של הקפיל שעושה לנו את שושנת יריחו. שושנת יריחו היא מחלה די מעצבנת, כי זה עושה לנו פצע על הרגל. זה טוב, זה פה, זה פחות. עכשיו, אם זה פה, זה פחות טוב, כמו שנאמר. למעשה, שושנת יריחו, אמרתי ש... הטפיל צומח אצל, בתוך הפסמון. את הפסמון עוקד זבוב, שקוראים לו זבוב החול. אף נמוך בלילה, בערב, בלילה. ומחפש מי ששוכב על הקרקע. ואז כמו שנאמר, הוא יכול לעקוץ ברגל. אם מישהו הולך, הוא יכול לעקוץ בפנים אם מישהו שוכב. ואז אתה מקבל פצע מכוער. לוקח הרבה זמן, רק שתחפה. חזי, חזי, חזי. העקיצה של הזבוב, מה מטרתה? הוא מוצץ דם? למעשה המטרתה, כן, למצוץ דם. ומה יש לו בפנים? הוא בעצם דופק את עצמו כי הם מתרבים בתוך, הם סותמים לו את הטפילים, סותמים לו את המערכות שלו והוא גם מת מזה. אבל הוא גם גורם בנזק בכלי הדם. ישנם מספר, אנחנו מדברים על טפיל, על מחלה שנקראת לשמניה. והלשמניה שלנו היא לשמניה די פשוטה. אבל לשמניה זה שני סלע, לא? יורית, והיא תופסת אותנו מקומית. ולצורך העניין, בעירק, אלו היו עושים, נותנים לבנות הצעירות להקץ בטוסיק. ואז אתה כבר גם מחוסן. אתם יודעים, אם אתה תופס פעם אחת קורונה, אתה מחוסן. אם אתה תופס פעם אחת לשמניה, אתה מחוסן. ואז כבר לא היה שום משמעות אם היו נקצות בפנים, כי לא היה מתפתח הלזיה, הפצע. אבל יש לשמניה עוד, חבר'ה. יש לשמניה טרופיקה ולשמניה בקיצור. יש לשמניות שהן אוריות עדיין עם מחלות כרוניות נוראיות שמביאים מהמזונס. ועם פצע מכוער שהטיפולים בו הם, הוא בא וחוזר ובא וחוזר וחבר'ה זה דבר אכזרי מאוד. ויש לשמניה שתופס לך את הכבד, זה לא מה שיש לנו בארץ, תופס לך את הכבד, תופס לך את רגלי הדם וגומרת אותך טוטאלית. סלולי בצ'ורלי. סלולי בצ'ורלי, כן. עכשיו, אם אנחנו עושים בלרפא, אז רגע, דיברתי על המלוח ועל הרותם שמתחתם מחילות של פסמונים, אתם תראו את זה בהמשך, מחילה עגולה וגודל וקוטר כזה, ובתוכה חי הפסמון, זוב החול עוקץ אותו, זוב החול עוקץ אותי, ואז יש לי חס וחלילה לשמניה. עכשיו, לכן צריך להיזהר במקומות מדברים בלילה ולמרוח את עצמך במה ששדוחי יתושים או קהילה וכו'. אכיליה ריחנית. אוקיי, צמח כאן שצומח על ה... יש קבוצה בערוצים. יש לו ריח טוב. השם מגיע מאכילס. משמש לריפוי, אוקיי? אז אני לא אספר פה את האגדות, אבל אכילס קשור לאכיליה. ובכן, אתם תמצאו אותו בשטח, תריחו אותו, תמוללו אותו, תריחו, שימו לב לפריחה הזאת, מאוד אופיינית, פריחה צהובה באביב. כאן רואים את הקצוות, כרגע היא כבר יבשה. מה אנחנו עושים, מה אנחנו נעשה? אתם רואים את הצומת שהיינו בו עכשיו. אליו מגיע שביל, אנחנו כרגע בשביל תכלת. אנחנו כרגע בשביל, סליחה, בשביל ירוק, בדרך ירוקה. ומתוך הוואדי, שם מגיעה דרך תחולה. לנקודה הזאת אנחנו נחזור בהמשך כנראה, כי אני לא רוצה לעשות, אני מניח שאנחנו נהיה אחרי עוד הרבה הוצאת אנרגיה, אז אנחנו נחזור דרך הציר ההוא, דרך הוואדי, לנקודה הזו, ומכאן נרד חזרה למעלה תמרים.
כרגע אנחנו מתפתלים בתוך הוואדי הזה, ואז ישאלו אותי לשם שלו, כי אין לו שם, ואנחנו נגיע למרגלות קו, קיר, אתם כבר תראו את זה, אתם תבינו מה אני מדבר, ואז אנחנו נדבר על זה, עד אז בשרת העננית תכסה אותנו, אני מקווה שיהיה לנו בהחלט נוח לשבת שם ולהסביר. אני עוד לא החלטתי אם אנחנו נסביר את זה למטה או נסביר את זה למעלה, אני מניח שאנחנו נסביר את זה למעלה, אוקיי? אז יאללה חבר'ה, אם אתם מוכנים בואו נברך, זימון, ברכה, קדימה. מצלמים אתכם! נכדים שלך גם? גם, כן. לא, אתם לא קופצים? בקפיצה, תראו, בקפיצה, אני אראה לך, תראו. עד לבדתי למטה, אבל אני שכולם יהיו כמוך. אני כבר לא משהייתי פעם. הראית את הקטן שלך? את הקטן שלך. יואו! חייה! עכשיו כולם ילכו אליי. כולם, יש לי קונחייה! יפה! שאלה היא איך. יאללה, כל מיני... לא לדרדר סתם, לא לדרדר, יש פה אנשים. כן. יכול להיגמר בפגיעה. כן, אתם תישארו פה, נבוא לאסוף אתכם עוד כמה שעות. לא? ורובנו לא מגיעים לצום אל המפגש מילים הזה. אמורים להגיע. יאללה, חבר'ה!
קדימה, ילדים, להסתובב את עצמי המבוגרים, כי הם סתם מזכירים לכם. סתם מזכירים לכם. אתם כל המבוגרים לא רואים את הידיים. כל המבוגרים, איפה? נכון, נכון, יפה. יפה, שימו לב. אתם רואים קו ישר שיורד, שאורכו הוא הרבה יותר ארוך ממה שאתם רואים. זה מתחיל באיזה טומולי למעלה, זה מבנה אבן, ונגמר באיזה מבנה אבן למטה. יש לנו מספר קווים כאלו בארץ, כאשר אין ספק שבנו אותם. זאת אומרת, זה משהו מאוד מסודר, מאוד עתיק, מכיר על זה, רואים שזה משהו מאוד עתיק. יוחנן אהרוני שבדק קו שנמצא, קו שקוראים לו קו K, כך קוראים לו פשוט מבחינה, קיבל את הכינוי, קו K שנמצא בין הר המון להר רומם, 5 קילומטר אורכו כמעט. קו ישר. עכשיו, אם אתם רוצים, בבדיקה של חרסים באזור הזה, מצאו שמדובר, חנן אהרוני מצא שמדובר עם משהו מהתקופה הברונז הביניימית, 4,200 שנה אחורה. זאת אומרת, כמעט 5,000 שנה אחורה. עכשיו, אם אתה, המעניין בקו הזה, שב-21 ביוני, יום ה... ארוך ביותר. ארוך ביותר בשנה, השמש שוקעת. אחרי. כאשר אם אתה תעמוד על הקו, הצל שלך ייפול בדיוק על הקו. אז מי עשה את זה? אז זה לגבי קו K, אף אחד לא יודע מי עשה את הדברים האלו. מדובר בתרבויות עתיקות, תחשבו שהיו פה תרבויות נוודים שעבדו בשטח ועשו כאלו גלי אבנים ענקיים. וכאן, מה שאתם רואים שם הוא רוחבו בערך 2 מטר, הוא קו ישר. זאת אומרת, מישהו שם חבל מתח וסימן בשני הצדדים. ומאוד מרשים. אז עוד מעט אנחנו נגיע אליו, וכדי שתבינו מה אנחנו הולכים לעבור עכשיו. מה מטרתו של הקו? אנחנו הולכים לטפס. רגע, חזי, שאלו פה מה מטרתו של הקו. אף אחד לא יודע. אני אומר, עובדה אחת, במקרה הזה בדקתי והשמעתי את האזימות של הקו הזה, לקו של קו K, שבהר המון. זה לא אותה זווית, זה לא אותו אזימות. שם זה 286 מעלות, ופה אני לא יודע מה. אם לא יודעים, אז זה פולחן. אוקיי, אם לא יודעים, אז זה פולחן. אז אני אומר, הגיוני שיש פה איזושהי מטרה מסוימת, כי אף אחד לא בונה סתם דבר כזה, ואולי חייזרים. אבל בואו נתקדם רגע. אני רוצה עכשיו להגיע למה אנחנו הולכים לעשות. אז אנחנו נגיע למרגלות הקו, על גבי דרך המדבר, כמו שאמרתי, הולכת מבקעת אורקניה לכיוון ערד. אוקיי. ואנחנו נגיע למרגלות הקו, ואנחנו נטפס את הקו. אתם רואים את האנשים למעלה עם החמור? בדמיון אני אומר, זה חמור, יש שם חמור. יש שם גם חמור. יש גם גם חמור. בדואי וחמור. חמור ובדואי, הבנתי. בקיצור, אנחנו נעלה על הפיסטין הזה, אנחנו נלך על הסכין הזאת, אחד המקומות היפים ביותר במדבר יהודה, ואנחנו נלך ונלך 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 פה, עד שנגיע לקרן אל-חג'ר, קרן הסלע, ושם יהיה לנו בריזה, ושם יהיה לנו תצפית, ושם יהיה לנו נוף, ומשם, מאותו רגע שהגענו, רק ירידות. זהו. יאללה, בדרך. אבל עד אז. לא אמרתי. עד אז. שעתיים בעלילה. במצפה רמון, יכול לראות שבחוץ את המבנים הללו. יש בסיני אפשר לראות שדות שלמים של מבנים כאלו. ובעצם בנקודה הזאת, שיושבת מבנים מלפני 5,000 שנה כמעט, מתחיל הקו שלנו. עכשיו אנחנו נתחיל. אתם רואים את האבנים העתיקות האלו, וזה מבנים, וגם הקו מבנה מאוד מאוד. יש כאן מה שאתם רואים פה, חפירת שוד באמצע הטומולי. תראו מה קורה, עד איפה מגיע, הוא לא משנה, מה שאתם עושים. טומולי מה זה, שם מקום או שם... ידעתי ואני לא זוכר. לא נורא, לא קרה כלום. לא קרה כלום. ואיך קראת לקו ה... טומולוס אגב זה בודד, טומולי זה ברבים. אז אין לו שם. פשוט
בנגב, בהר המון, זה קו K. כאן אין לו שם. אז יש פה טומולוס וטומולים. טומולים. אוקיי, חבר'ה.
מדבר יהודה, זאת אומרת חצי דרך לבית לחם נקרא לזה ככה. אנחנו נמצאים על חג'ר, אנחנו נמצאים בכאן על חג'ר, בקרן הסלע. למעשה אני לא אקח אתכם הלאה, אבל בצד השני, בהמשך, בקצה השני של הסוכר, יש סלע שנקרא חג'ר הדבקן, הסלע הדבוק, בולט שם. עליו הגיע לא פחות ולא יותר מאשר אבי שבט הדווארה שהגיע ישר ממכה רכוב על הסלע והסלע נתקע בצד השני שם ומאז בשבט הדווארה יושב כאן בכל המרחב וכמובן יש להם קברים בכל מיני צוותים חשובות כדי לקבוע, שדות קבורה כדי לקבוע את השטח שלהם והיינו בחלק מהם הסלע שאנחנו עומדים עליו התצורה כמו שאמרתי, תצורת חתרורים סלע שעבר שינוי, מטמורפוזה, בחום מאוד... מה? עבר שינוי לא בהתכה, אלא בחום מאוד גבוה, שמיוחס לאבן הביטומנית, כאשר סיפרתי לכם איך היא נוצרה, הסלע הביטומני נוצר מפלנקטון, מהמון פלנקטון, ששקע בים הקדום, זאת אומרת היא מאוד... וכשהים הטטיס נסוג אז הסלע הזה נחשף לחמצן ונוצרה ריאקציה שיצרה טמפרטורות אדירות שעשו שינוי לסלע הזה שבמקורו זה חווה וחרסיות אבל הם עברו שינויים והפכו להיות אבנים כל כך יפות מיוחדות חג'ה חתרורה זאת אומרת אבן חתרורים על שם בקעת חתרורים שנמצאת ממזרח לערד המקום הזה הוא, תזכרו, הגעתם ל-C444 444, יש פה מפות של 442, תתעלמו מזה 444 מפות הישנות פסגה מהגבוהות, הגבוהה ביותר על השתי מטר לא נתווכח איתך מה? על השתי מטר לא נתווכח חזי, המטיילים לקחו על הקיר המפות החדשות זה 443 בגלל ההתגברות של הלוחות הטקטונים, זה כל הזמן עולה הוא חוזר למקום הגובה המקורי ובכן, הדבר היחיד שאני רוצה להגיד לכם מפה, קודם ראינו את הרודיון, ראינו את ברכת טורקניה בכיוון ההוא, ראינו, ואנחנו רואים את ירושלים ואת הרכס של, את, עד, עד כדי... אני חושב שעוד רואים פה קצת הרודיון, תעשה את זה. ולכיוון הזה, חבריה, לכיוון משמאל... רואים ממש ממש את הרודיון, רותי תרים מיד, יש, רותי כל הכבוד מאחורייך הרודיון, והכפר זעתרה לידו, ותקוע וכולי. וירושלים עיר הקודש בכיוון הזה עכשיו אני רוצה לנכון גם לספר לכם שוב כשאנחנו בחנוכה ינאי המלך היה עולה נוסע למחווה על הצד השני של הירדן לשם למצודה שלו הוא היה עובר מירושלים דרך האזור של איפה שאתם רואים את ג'בל מונטר הגדול הגבוה שנותר ושומר כל מעשה השעיר המשתלח הוא היה עובר מתחת שם בתוך הוודיות הענקים אתם רואים את הכדרון הענק תסתכלו למעלה, תראו את הכדרון שם הוא היה עובר, מגיע לאזור של בקעת אורקניה למבצר היפה שלו באורקניה חוצה את הבקעה יורד במעלה היפה, מעלה מזין, מזין זה יפה אל אובנת שם, אל המעגל שלו המלכותי חוצה את הים בספינה המלכותית לקלירוי ומטפס, מגיע למחבר. ינאי, המלך שלט, ואחריו שלום ציון אשתו, שלטו בכל השטח למעלה, כל הצד השני, כל דרך המלך, כל דרכי המסחר של העולם הקדום עברו שם מעבר לירדן, מעבר לים המלח. יש מחבר פה. מחברות יש הרבה פה, גם. מחבר, אין למה, מצפה מחבר. מצפה מחבר, כן, חבר'ה, מי שרוצה לראות, היינו צריכים להיות מצפה מחבר, אז בואו תסתכלו רגע לשם ותראו את מצפה מחבר. הפרונקל שרואים שם, הבליטה שרואים שם בצד השני, שם היינו צריכים להיות היום, מצפה מחבר. בצד השני הבליטה היא. מה זה מסמנת? מסמנת את המצפה שנמצא בדיוק ב-90 מעל, אז אם הוא 90 למחבר. שם, בצד השני, מעבר לדארג'ה, מעבר לדארג'ה, מעבר לערוץ של התקועה, דארג'ה, רואים על קו הרכס בליטה,
זה מצווה נכבר. יאללה, תודה. ברור מאוד, כי אנחנו באמת במקום מדהים. מה שעכשיו אנחנו עושים, אנחנו חוצים את הרכס הקטן הזה. עכשיו, הבטחתי לכם שלא תוכלו לשבת על הצורת התרורים, אתם לא תשכחו את הצורה הזו אף פעם. את הצבעים והקורא המכנסיים. אנחנו חוצים אותה, ואנחנו גולשים למטה אל השביל שנמצא למטה מתחתנו, שמעליו רואים מאוד מאוד יפה את הצור המשוגע של תצורת משש. תסתכלו איזה יופי. אז מתחת רואים את על הקרטון, רואים את הגלישה של הדרך, שאיתה אנחנו נגיע למכוניות אחרי מעלה תמרים. יאללה, אודרופ חבר'ה, הלכנו.
לכיוון הרד. אוקיי, אז תכירו את זאתי ותכירו את האי. אנחנו הולכים אליה עכשיו, זה בערך 3 קילומטר, שם אנחנו נחתוך לכיוון מעלה תמרים, נרד למטה, ושלום על ישראל, תלכו להדליק נרות. איפק לחזי! ועוד פעם לחזי! מפל נחל תמר. ירידה בנחל תמר, במעלה תמרים לכיוון החניון של תמרים.